אוקיי, אחותי וילד מצאו מקום מסתור. זה שיר שכולם מכירים. חשוך פה, לא רואים כלום. אני לא רואים כלום. עומר, רואים פה הכל. עכשיו רואים. כאן יש סוד. חייבים ללחוץ על זה. אז קודם כל הולכת. הולכת על זה. על זה. על זה. על זה. זה. היא עושה לנו מחשבים. כאן מצאתי. דילגנו על המקום. המקום מתגלגל עליו. אתה רוצה שיראו אותך ביוטיוב? כן. אוקיי. אתה רוצה, באמת, יש לנו ערוץ. כן. זה ילד שאמא שלו, חברה של אמא שלנו, אז אנחנו נפגשים, כן? זה הילד שדיברנו עליו. אנחנו נמצאים ככה לטיול, כבר תכננו שהולכים לישון ולספר סיפורים מפחידים. ואז כשאני מעריך את כולם בלילה, הולכים לטיול. אני מעריך... בואי לכאן, את חייבת לראות את זה. אתם לא תראו כלום, מצטערת.